ירמות, דף י"ט, מתחילים בעזרת השם, דף י"ח, עמוד ב', 14 שורות מלמטה, במילה בישלמה. אומר דוד המלך בספר תהילים, מזמור קלג, מה טוב ומה נעים? שבת אחים גם יחד. מה פירוש שבט אחים גם יחד? הפסוק אומר, כי ישבו אחים יחדיו. ישבו אחים יחדיו. שבט אחים גם יחד. דורשים חכמינו זיכרונם לברכה, שמדובר כאן שלאחים יש ישיבה אחת בעולם. מה פירוש ישיבה אחת בעולם, ישיבת פונוביץ', ישיבת סלבודקה? ישיבה אחת בעולם, הכוונה שהם חיו באותו זמן. ניקח דוגמה, שני אחים, ראובן ושמעון. שבט אחים גם יחד. חיים באותו זמן עלי אדמות. ראובן הלך והתחתן, הייתה חתונה לשם ולתפארת, כל המי ומי באו להשתתף, הוא התחתן, השם של הכלה אסתר. שמעון הלך גם והתחתן עם חנה, וכך הם היו ביחד, מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. יום אחד לא עלינו, קרתה טרגדיה איומה. ראובן! עזב את העולם בלי להשאיר אחריו צאצאים. בהמשך נולד להם אח, לוי. לוי כבר לא היה באותה ישיבה אחת בעולם עם ראובן. הוא נולד אחרי שראובן נפטר. הוא לא שייך במה שהפסוק אומר, כי ישבו אחים יחדיו. לכן, בעוד שהתורה ממשיכה ואומרת, כי ישבו אחים יחדיו ומת אחד מהם, נאמר אה. ראובן, לא תהיה אשת המת, מקרה של הדוגמה שלנו, אסתר, החוצה לאיש זר. היא לא יכולה ללכת להתחתן עכשיו עם מישהו זר. אלא יבמה, אח של בעלה שמעון, יבוא עליה ולקחה לו לא לאישה. אבל זה דווקא אלה שישבו יחדיו, שהייתה להם ישיבה אחת בעולם. לוי, אסור לו לייבם. את אשת ראובן, את אסתר, היא אסורה עליו. אשת, אחיו שלא היה בעולמו, עם כל הכבוד ללוי, אבל ראובן לא היה בעולמו. כשלוי נולד, ראובן כבר נפטר, אז אשתו היא אשת, אחיו שלא היה בעולמו. היא אסורה על לוי. חכמים סוברים. שאשת ראובן אסורה על לנצח. כל מה שיעבור כעת על, במקרה שלנו אסתר, אשת ראובן, לא משנה עם מי היא תתחתן אחר כך, היא נשארת אסורה על לוי לנצח. גם אם נאמר, שמעון הלך וייבם אותה. הנה, היא אסורה על גם אם שמעון ייבם את אשת ראובן עוד לפני שלוי נולד. וכשלוי פתח את העיניים פעם ראשונה בחיים ונשם את הנשימה הראשונה שלו בעולם הזה, כבר אסתר הייתה נשואה לשמעון, אחיו שבעולמו. בכל זאת, לפי דעת חכמים, אסתר אשת ראובן אסורה על לוי. רבי שמעון בר יוחאי חולק. הוא סובר. מפורש במשנה האחרונה שלמדנו שאם נולד לוי אחרי ששמעון ייבם את אסתר, אשת ראובן, ודאי שאסתר לא נחשבת אשת אחיו שלו היה בעולמו כלפי לוי. ואם שמעון גם יעזוב את העולם בלי להשאיר צאצאים, ואסתר טיפול לאיבום לפני לוי יהיה מותר ללוי לייבם אותה, היא לא אסורה עליו, על אף שהיא הייתה בעבר אשת ראובן. כך דעתו של רבי שמעון. בא רבי הושעיה עם חידוש. דע לך שרבי שמעון יודע גם במקרה של המשנה הקודמת. גם אם לוי כשהוא נולד, הפצע עדיין היה מדמם, מה שזה נקרא. אשת ראובן עדיין הייתה יבמה, עדיין לא ייבמו לא אותה, עדיין הייתה ממתינה ליבום, מה שנקרא. וכשלוי נולד, הוא נולד למציאות שאסתר אסורה עליו, כי אשת אחיו שלו היה בעולמו. אם בהמשך, בהמשך חייו של לוי, הלך שמעון אחיו ואיבם את אותה אסתר אשת ראובן. אומר רבי הושעיה, נכון שרבי שמעון לא אמר מפורש, אבל גם במקרה הזה יסבור רבי שמעון שאסתר אשת ראובן, שכעת נשואה לשמעון, תהיה מותרת ללוי במקרה ששמעון ייפטר מן העולם בלי להשאיר צאצאים. היא כבר לא תחשב אשת אחיו שלא היה בעולמו. חידוש של רבי יושעיה, ובהמשך השיעור שלפנינו, שלפנינו אנחנו נוכיח שלא כדעתו, שלא כדעתו. נוכיח, כמו דבריו של רב פאפה שנראה את דבריו בהמשך, שבמקרה הזה, שכשלוי נולד, מה שהגדרנו, הפצע עדיין היה מדמם. דהיינו שאסתר עדיין הייתה שומרת יבם, עדיין המתינה שיעבמו אותה. שמעון עדיין לא ייבם אותה, ובמצב הזה היא בוודאי אסורה על לוי, היא תישאר אסורה עליו לנצח. בזה גם רבי שמעון יודע. אבל כעת אנחנו נמצאים בדעתו של רבי הושעיה, שסובר שרבי שמעון, גם במקרה שכשלוי נולד, עדיין אסתר המתינה לאיבום והייתה אסורה עליו, אם בסוף שמעון ייבם אותה, היא חוזרת להיות מותרת. היא הופכת להיות מותרת הלוי. ככה סובר רבי הושעיה, מקשה הגמרא ומבקשת הסבר. אתה רבי הושעיה אומר שדעתו של רבי שמעון, שתמיד אשת אחיו שלא היה בעולמו, אסתר שהייתה נשואה לראובן, אחיו של לוי. שראובן לא היה בעולמו של לוי. ברגע שהיא הלכה והייתה נשואה לשמעון, אז היא הופכת להיות מותרת ללוי? אם שמעון יעזוב את העולם בלי ילדים? ביש למה אם שמעון ייבם אותה והייתה נשואה לשמעון. ורק אחר כך נולד לוי. אני מבין למה אם בסוף שמעון גם יעזוב את העולם בלי ילדים, לוי יוכל לייבם אותה. כי לוי אשכחה, הוא פגש אותה, את אשת, זאת שהייתה פעם אשת ראובן והתייבמה לשמעון, בהתר האשכחה. כשנולד לוי, היא הייתה אשת אחיו שבעולמו, אשת שמעון. לא הייתה זיקה של ייבום לאשת ראובן שהיא ממתינה ליבום, היא כבר התייבמה. כל מה שלוי היה קשור אל אותה אשת ראובן שכעת אשת שמעון, הוא מכיר אותה כאשת שמעון בלבד ולא שום קשר אחר. אז מובן, למה אם שמעון יעזוב את העולם בלי ילדים היא תהיה מותרת ליבום ללוי? אלא אם לוי נולד כשאסתר הייתה אסורה עליו כי היא הייתה אשת ראובן אחיו שנפטר לפני שהוא נולד שלא היה בעולמו ורק אחר כך שמעון ייבם אותה. מה איתה אמה? למה נאמר שרבי שמעון מתיר שאם שמעון שבדוגמה יעזוב את העולם בלי ילדים, היא תהיה מותרת ביבום ללוי. הרי היא כבר נאסרה עליו כשהוא נולד, היא הייתה אסורה עליו. איך היא נהייתה מותרת? היא הרי הפכה להיות אשת אחיו. הרי אשתו של ראובן הפכה להיות אשת אחיו של לוי. והרי לוי היה אסור לו לייבם אותה. כי זה היה שלו בעולמו, הוא נולד אחרי שראובן נפטר. אז היא נשארת באיסור כל ימיו. לכאורה, כי יש את אחיו שלו במקום מצווה, זה כמו כל ערווה שבתורה, שנשארת אסורה לתמיד. איפה נהיה פה ההיתר הזה? הגמר מנסה לחדש חידוש, חידוש עצום. כסבר רבי שמעון, יש זיקה. מה פירוש? ברור שיש זיקה. זיקה הכוונה קשר. יש קשר בין היבמה לבין היבם. והקשר שברור שיש, שהיא מחויבת להתייבם אליו. היא לא יכולה להתחתן עם אדם זר. אבל הגמרא כעת מחדשת שרבי שמעון סובר שיש זיקה מעבר. דהיינו שזה נחשב כאילו היבם כבר קידש את היוומה קצת. קצת קידושין. אבל רבי שמעון סובר שזה לא סתם קצת קידושין. אלא, וזיקה ככנוסה דמיה. זה נחשב כאילו הוא כבר התייבמה לגמרי, כאילו היא כבר נשואה לשמעון. ברגע שאסתר אשת ראובן ממתינה לייבום לשמעון, כאילו שמעון כבר איבם אותה באותה רג באותו רגע. כשלוי נולד, מבחינתו, אסתר כעת אשת שמעון, כי שמעון כאילו איבם אותה. חידוש. מתקיף לרב יוסף, מקשה קושייה עצומה. ברור לרבי שמעון שעצם הזיקה שיש בין היבמה ליבם זה נחשב כאילו כבר התייבמה. מה? אני אוכיח לך כעת שלא רק זיקה היה, וגם מאמר היבם קנה בקניין מאמר את היבמה. קניין מאמר, אנחנו יודעים שאישה נקנית, מתקדשת, בשלושה דרכים: או בכסף, מה שאנחנו נותנים טבעת נישואים, או בשטר שאדם נותן לה, מקדש אותה בשטר, או בביאה, לשם קידושין. אבל היבמה מהתורה נקנית רק בביאה, לא בכסף ובשטר. תקנו חכמים. שיהיה אפשר קניין חלקי לקנות יבמה על ידי כסף או על ידי שטר וזה נקרא קניין מאמר שהיא קנויה לו רק מדרבנן באופן חלקי שאז אם היו למשל כמה אחים כעת רק אל האח שנתן למאמר היא יכולה להתייבם היא אסורה כעת על שאר האחים וזה כמו קצת קידושין שהיבם קידש את היבמה גם אם היה מאמר בנוסף להזיקה מספקלה לרבי שמעון היא ככנוסה דמיה, היא לאו ככנוסה דמיה. האם זה נחשב כאילו היבמה כבר התייבמה או לא? אז כשיש רק זיקה לבד, לחודה, מבעיה וכי צריך לומר שלפי דעתו של רבי שמעון לא פשוט לנו שהיא נחשבת ככנוסה. מה היא? היכן ההוכחה של רבי שמעון מסתפק? כשהיבם קנה בקניין מאמר את היבמה, האם זה נחשב שהיא כנוסה? דתנן, משנה בהמשך המסכת. שלושה אחים, ראובן, שמעון ולוי. נשואים שלוש נשים שהן לא אחיות והן לא קרובות זו לזו, אלא הן נוכריות לעניין קרבה משפחתית. אין ביניהם קרבה משפחתית בין השלוש נשים. ניקח דוגמה, ראובן. התחתן עם שרה, שמעון התחתן עם מרים, לוי התחתן עם צילה. ומת אחד מהם, נאמר ראובן. שרה אשתו נופלת ליבום לפני שמעון ולוי. והסבא שני, נאמר שמעון, קניין מאמר. ואז שמעון מת בלי ילדים והוא נשוי כעת. אישה אחת הוא נשוי אליה מהתורה הזאת מרים, והאישה הנוספת שהוא רק עשה במאמר מדרבנן, זאת אשת ראובן, שרה. הרי אלו, גם שרה וגם מרים, חולצות. מקבלות חליצה מלוי, ולא מתייבמות אף אחת מהן. שנאמר לעניין מצוות יבום, ומת אחד מהם, מהאחים, והיבמה היא אשתו רק שלו, קשורה רק אליו, אז יבמה יבוא עליה. מי שעליה זיקת יבם אחד. היא נופלת לייבום רק בגלל אחד, ולא מי שעליה זיקת שני יבמים. במקרה שלנו, שרה הייתה אשת ראובן, והיא נופלת לייבום כי הייתה אשת ראובן. היא נפלה לייבום לפני שמעון ולוי, אחר כך שמעון הלך וקנה אותה בקניין מאמר. שזה רק קצת קידושין, מדה רבנן. עדיין הזיקה מצד ראובן לא בטלה, כי מהתורה שמעון לא עשה פה שום דבר. אבל מכיוון שמדה רבנן שמעון כן קנה אותה בקניין מאמר, ועכשיו הוא נפטר בעצמו בלי להשאיר צאצאים, אז מדה רבנן יש כעת זיקה אצל שרה גם מצד שמעון. אז בעצם שרה, כשהיא נופלת כעת לייבום לפני לוי, היא נופלת לייבום מחמת שני אחים, גם מחמת בעלה ראובן וגם מחמת זה שקנה אותה במאמר שמעון. במקרה כזה אין מצוות ייבום, רק מצוות חליצה. כמובן שהדרשה הזאת היא לא דרשה גמורה. כמו שרש"י כותב בדף י"ב, זה רק רמז, סמך לדברי חכמים. כי הרי מהתורה, שרה היא רק נופלת לאיבום מחמת ראובן. כי מצד התורה שמעון לא עשה פה שום דבר. כל המאמר זה רק מדרבנן. זה שיש לה כעת זיקה גם מראובן וגם משמעון, זה רק מדרבנן. מהתורה יש לה זיקה רק מראובן. אבל חכמים לקחו רמז מהפסוק הזה לתקנה שלהם, שקניין מאמר כן הותיר את החותם שלו על אותה שרה, וכעת כשלוי רוצה לייבם אותה, היא אסורה עליו מדרבנן, מחמץ שהיא נופלת אליו גם מצד ראובן וגם מצד שמעון, זה דעת חכמים. ומה לגבי צרתה? היא גם כן אסורה באיבום, כי היא צרת אחת שאינה ראויה לאיבום. מדרבנן היא נחשבת, גם אשתו האמיתית של שמעון, שקראנו לה מרים, היא מדרבנן נחשבת צרה, של שרה שאסורה ביבום, אז היא צ... צרתה גם אסורה ביבום, לכן שניהן חולצות. לוי צריך לעשות חליצה גם לאשת ראובן וגם לאשת שמעון. לעומת זאת רבי שמעון בר יוחאי חולק ואומר, מייבם אבל רק לאחת מהן, לאיזו הוא מהן שירצה. והגמרא מביאה ברייתא שמבארת את דעתו של רבי שמעון, שיש לו ספק האם המאמר קונה. אם הוא קונה, אז הוא קונה קניין גמור. אז היא רק אשת שמעון, היא כבר לא נחשבת, נופלת לעיבום אחמד ראובן. ואם כן, אם שמעון נפטר, בלי ילדים, בלי צאצאים, היא נופלת לאיבום רק מצד שמעון לפני לוי. אז לוי יכול לתת לה ייבום, אבל אז הוא לא יכול לייבם גם את השנייה, גם את מרים. כי לפי זה, ששתיהן נשואות לשמעון, אפשר לייבם רק אחת מהן, אפשר לייבם את שתי נשותיו של שמעון. איבום זה רק באחת מנשותיו. ואם מאמר לא קונה, אז אם כן, שמעון לא עשה כלום כלפי אשת ראובן, שרה. אז היא נחשבת עדיין, שרה נחשבת עדיין, שהיא נופלת לאיבום אחמד בעלה, ראובן, לפני לוי. אז שמעון לא עשה כלום, לוי ייתן לאיבום. אבל אז... וחולץ לשנייה. למה? כי יש ספק, אולי המאמר כן קונה. ואם המאמר קונה... אז אי אפשר עכשיו לייבם את אשת שמעון, כי אפשר לייבם את שתי נשותיו של שמעון. אם הוא ייבם את שרה, הוא לא יכול לייבם גם את מרים, בדוגמה שהבאנו. הוא יכול מצד שני גם לייבם רק את מרים. ואז שרה תהיה אסורה, כי יש לנו ספק, אולי בעצם המאמר שעשה שמעון בשרה, כן קנה, ואז הוא כבר ייבם את... כשלוי ייבם את מרים, הוא לא יכול כעת לייבם גם את שרה, אבל לחלוץ ראו כן יצטרך, כי יכול להיות שהמאמרה לא קנה כלום. מבארת הגמרא, למה לפי רבי שמעון, יבומי תרוויו לא? למה אי אפשר לייבם את שתי הנשים? הרי שרה נופלת מחמת ראובן, מרים נופלת מחמת שמעון, למה שלוי לא יוכל לייבם את שתיהן? דדילמה, יש חשש שמא יש זיקה. אולי יש כן קשר בין שרה כעת לשמעון, וזה נחשב כמו ששמעון נשוי עם שתי נשים, גם עם שרה וגם עם מרים, ואבו שני יבמות הבאות מבית אחד. והתורה אומרת שביבום האח בונה את בית אחיו, בית אחד הוא בונה. הוא לא יכול לייבם את שתי נשותיו של אחיו. לא שני בתים. מצד שני, לדעת רבי שמעון, יבו מאחדה, ליאבם רק את אח, אחת מנשותיו של שמעון, והיא פטור אידך, ושהאישה השנייה תהיה פטורה מיבום וחליצה, זה גם לא. למה? דדילמה אין זיקה ככנוסה. אולי זה ששמעון קנה בקניין מאמר את שרה, אשת ראובן אחיו, יחד עם הזיקה שיש ביניהם, אולי זה כלום מהתורה. ושרה לא נחשבת שום קשר בינו לבינה, לב... בינה לבינו. היא עדיין אשת ראובן שמת. והיא נופלת ליבי ליבום רק מצד ראובן. מרים! היא לבדה נופלת ליבום לפני לוי מצד שמעון, ואם ככה, שתי הנשים שכעת נופלות ליבום לפני לוי באות משני בתים, אחת מביתו של ראובן והשנייה מביתו של שמעון. אבו לו שתי יבמות הבאות משני בתים, והן שתיהן חייבות ביבום, אז אי אפשר לפתור אחת מהן אפילו מחליצה. על מה? מהמשנה הזאת מוכח? מספקא ליה לרבי שמעון, גם כשבדוגמה שלנו הבאנו שמעון עשה מאמר באשת ראובן, עדיין יש לרבי שמעון בר יוחאי ספק האם יש בכלל זיקה בין אשת ראובן לבין שמעון. אז איך אתה אומר כדבר פשוט שלפי רבי שמעון עצם הנפילה של היבמה ליבום לפני היבם כבר נחשב כאילו הוא קידש אותה, כאילו הוא איבם אותה. כדבר ודאי מהתורה. הרי גם כשהוא עושה מאמר היבם ביבמה, עדיין רבי שמעון מסתפק עם זה, מועיל להחשיב את היבמה כמו שהיא כנוסה. וכי תהיה מה אם תרצה לטעון ולומר שאכן לפי, רב... לפי רבי שמעון בר יוחאי, הזיקה שיש בין היבמה ליבם, זה נחשב כאילו כבר הם, היא התייבמה לו? ומדאורייתא אחי נמי דמייבמחדה ומפטרחדה? מהתורה באמת, אנחנו מחשיבים גם את שרה שהייתה אשת ראובן כמו נשואה לשמעון, ולכן מספיק שלוי ייבם את אחת מנשותיו של שמעון, והשנייה תהיה פטורה אפילו מחליצה? ורק מדרבנן הוא דאסור? למה שזה יהיה אסור? גזרה משום שמא יאמרו במקרה דומה כששתי הבמות הבאות ממש משני בתים. למה הן באות ממש משני בתים? נאמר שיהיה מדובר במקרה שלא אומרים זיקה ככנוסה. מה פירוש? נשתמש עם אותה דוגמה, ראובן, שמעון ולוי, ראובן נשוי ל... שרה, שמעון למרים ולוי לצילה. נאמר שראובן ושמעון עצמו את עיניהם באותו רגע ונפטרו. נשותיהם נופלות לאיבום לפני לוי באופן שווה, ואז הם בוודאי... שתיהן חייבות באיבום באותה מידה, ואי אפשר לומר על אחת מהן שהיה לה זיקה ככנוסה. כלפי שמעון, מה מה שהיה, ראובן ושמעון נפטרו יחד, אז בוודאי שלוי חייב לייבם גם את אשת ראובן וגם את אשת שמעון או לחלוץ לכל, לכל אחת מהן. ואנשים יט, יטעו לומר, תראה מה זה, היה מקרה מאוד דומה, כשראובן נפטר קודם ולאחר מכן שמעון, אמרנו שאשת ראובן נחשבת כמו נשואה לשמעון, אם אנחנו אומרים שזיקה לבד זה כבר מספיק. כמו שאנחנו רוצים לטעון לומר שלפי רבי שמעון, זיקה זה כבר ממש כמו כנוסה. אז אם כן כשראובן נפטר קודם ולאחר מכן, שמעון, אז אמרנו שאשת ראובן כבר הייתה נחשבת כמו שהתייבמה כבר לשמעון בעצם הזיקה שהייתה ביניהם ואז אני חושב שלשמעון היו שתי נשים, גם את שרה וגם את מרים ולכן הספיק ללוי לייבם רק את אחת מהן אז אנשים יטעו לומר שגם במקרה שראובן ושומעון נפטרו יחד, לוי מספיק לו לייבם את אחת מנשותיהם אחד המיאבמה, אנשים יטעו לומר שמספיק לייבם אחת ואידך מפטרבה ולא כלום ושנייה לא צריכה אפילו חליצה, ובשביל זה תיכנו חכמים שיעשו חל... חליצה בשנייה. ו... אבל באמת, יכול להיות שמכיוון שרבי שמעון סובר, רבי שמעון בר יוחאי סובר שזיקה זה כמו שהיא כבר התייבמה, אז אשת ראובן נחשבת כמו נשואה לשמעון, ואם כן, כשלוי צריך לייבא, מספיק שייבא רק את אחת מהם, והסיבה שהוא נותן חליצה לשנייה זה כדי שלא יבוא לטעות הזאת. זה לא נכון. ועתה מדי רבי שמעון. טעמו של רבי שמעון שסובר שצריך לחלוץ לשנייה משום מה אמר ולאו מה אמר הוא זה כי רבי שמעון מסתפק האם המאמר שקנה בדוגמה שלנו שמעון את אשת ראובן שרה האם זה קונה או לא קונה זאת הסיבה שלכן הוא אומר שלא מספיק לייבם אחת מהן צריך גם לחלוץ לשנייה איפה אנחנו מוצאים שכך סובר רבי שמעון? דתניה, אמר להם רבי שמעון הוא בכבודו ובעצמו אמר לחכמים. אתם יודעים למה לפי דעתי מייבמים אחת מהם וחול... וחולצים לשנייה? אם מאמרו של שני, שמעון, שהוא קנה בו את אשת ראובן, את שרה, נחשב מאמר והוא קנה אותה כעניין גמור, אם כן, אשת שני הוא בועל, אז כששמעון נפטר בלי ילדים ונשותיו נופלות ליבום לפני לוי, אז כשלוי נותן ייבום לאותה שרה שפעם הייתה אשת ראובן, כעת זה נחשב שהיא אשת שמעון והוא מייבם את אשת שמעון. ואז האישה הנוספת, שבמקרה שלנו הבאנו ששמה מרים, בדוגמה, פטורה אפילו מחליצה, אסור לו לא לייבם אותה בוודאי. ואם מאמרו של שני אינו מאמר, ואם מה ששמעון עשה מאמר בשרה אשת ראובן זה כלום, אז היא עדיין לא קשורה אליו בכלום. אש, אז אם כן כשלוי יבוא וייבם את שרה אשת ראובן, אשת ראשון הוא בועל, אז אם כן הוא ייבם רק את אשת ראובן. ואם כן, במרים הוא עדיין לא תיקן כלום, מרים גם אמורה... לקבל אוי בומו החליצה, לכן שייתן לה חליצה. זה כמו שביארנו תוך כדי שהבאנו את דבריו של רבי שמעון, הבאנו את זה על פי דברי הברייתה הזאת, אבל בכל אופן רואים כאן בדברי רבי שמעון מפורש, שכל הסיבה שלא מספיק לייבם אחת מהם, או כל הסיבה למה אסור לייבם את שתיהן, זה כי יש לו ספק, האם המאמר ששמעון קנה בו את שרה אשת ראובן, קונה או לא קונה, או קונה לגמרי או לא קונה בכלל? ואם רבי שמעון מסתפק, אם מאמר קונה, כל שכן שהיא לא קנויה לו בלי מאמר, איך אתה רוצה לבוא ולומר שעצם הזיקה שיש בין שרה לשמעון, זה כבר נחשב כאילו שמעון עיבם אותה. זיקה ככנוסה לפי רבי שמעון, זה לא ייתכן, כי הרי גם עם מאמר עדיין יש ספק אם זה נחשב ככנוסה לפי דעתו. אמר ליאביי, לרב יוסף, שהוא הביא את ההתקפה הזאת על ההסבר בדברי רבי שמעון, אתה שם לב לנקודה מאוד מאוד משמעותית כאן. נאמר שרבי שמעון סובר זיקה ככנוסה, בסדר? זה שיש חיוב ייבום בין היבם ליבמה נחשב כאילו כבר התייב... התייבמה. למי? יש כאן שני אחים. כשראובן נפטר, שרה אשתו, האלמנה, נופלת לייבום גם לפני שמעון וגם לפני לוי, אז למי מביניהם יש את הזיקה לאותה שרה? ולא שני לך, וכי אין לך הבדל בין זיקת יב"ם אחד, כששרה נופלת לייבום רק לפני יב"ם אחד, לזיקת שני יב"מים, כשנופלת לייבום לפני שני יב"מים. דילמה ייתכן לבאר שבאמת, לפי דעתו של רבי שמעון, זיקה ככנוסה. ולכן, במקרה של המשנה, אשת אחיו שלא היה בעולמו, היה רק את ראובן ושמעון. הם היחידים שהיו שבט אחים גם יחד, מה טוב ומה נעים. ראובן נפטר, בדוגמה של אשת אחיו שלא היה בעולמו, השתמשנו שאשתו בשם אסתר נופלת לאיבום לפני שמעון בלבד. כי לוי עוד לא נולד בכלל. אולי אז במקרה, במקרה הזה, אפילו אם שמעון לא איבם אותה, מכיוון שהוא היחיד שנופלת לפניו לאיבום, רק אז סובר רבי שמעון זיקה ככנוסה. אבל במקרה שלנו, כשיש כאן שני יבמין, שלושה אחים נשואים שלוש נשים נוכריות, מה שהבאנו, שעשה שמעון מאמר ב... שרה אשת ראובן? הרי כשראובן נפטר, אשתו שרה נופלת ליבום גם לפני שמעון וגם לפני לוי. שניהם אולי אז אומר רבי שמעון שלא אומרים זיקה ככנוסה, ככנוסה למי? הזיקה היא לשניים, לאיזה מביניהם תגיד שהיא ככנוסה? אז אם כן עדיין דבריו של רבי הושע היה לא נדחו. אפשר להסביר את דבריו עדיין גם עם דברי המשנה שהקשן. מביאה הגמרא עכשיו קושיה נוספת. ומה, ומי שני לרבי שמעון? זאת אומרת, הגמרא כאילו מקשה רק על הנקודה הזאת שאתה רוצה לומר, שרבי שמעון יש לו הבדל, וכל מה שאנחנו אומרים שהוא סובר שעצם הזיקה זה כמו שכבר התייבמה, זה רק כשיש אח אחד, ולא כשיש שני אחים. אבל הגמרא בעצם מקשה על כל הרעיון של רבי הושעיה. שרבי הושעיה אומר שהאיסור אשת אחיו אשת אחיו שלא היה בעולמו, אולי נקרא לזה בדוגמה, כן? האיסור של לוי לייבם את אסתר אשת ראובן, אחיו, שנפטר לפני שהוא נולד, זה לא נאמר במקרה ששמעון הלך וייבם אותה. כי אם שמעון הלך וייבם אותה, ושמעון בעצמו נפטר בלי ילדים, אז... כאילו, אולי נשתמש במשפט הזה, הוא הכשיר אותה עכשיו. כי היא כבר לא הופכת להיות אשת ראובן, היא הופכת להיות אשת שמעון. ושמעון הרי כן היה בעולמו של לוי, כשלוי נולד שמעון היה חי. רציתי לומר, רבי יושער רוצה לומר, שלפי דעתו של רבי שמעון בר יוחאי, אפילו אם כשלוי נולד, אסתר אשת ראובן עדיין לא התייבמה לשמעון, כיוון שהזיקה שיש בינה לבין שמעון זה כאילו היא כנוסה, אז אם שמעון באמת ייבם אותה והוא ייפטר בלי ילדים, היא תהיה מותרת לייבום לפני לוי, כי נופלת לייבום רק ממחמת שמעון. ככה סובר רבי יהושעיה. מקשה הגמרא על זה, והתניא, כלל, כלל זה אומר שזה לא רק במקרה אחד, זה בכל מקרה. כלל קבוע, אמר רבי שמעון, לעניין אשת אחיו שלא היה בעולמו. כל שהלידה שנולד, במקרה שלנו לוי, אם הוא נולד קודם לנישואים ששמעון ייבם את אסתר אשת ראובן, וכשלוי נולד אסתר הייתה אסורה עליו, כי עדיין לא התייבמה לשמעון, אז גם אם בסוף שמעון ייבם אותה, והוא בעצמו נפטר בלי ילדים, לא חולצת ולא מתייבמת, לוי לא צריך לתת לה אפילו חליצה. אבל עם נישואין קודם ללידה, עם שמעון ייבם את אסתר אשת ראובן, ורק אחר כך נולד לוי, כשלוי נולד הוא לא יודע מכל, מכל ההיסטוריה הכואבת שהייתה, הוא נולד כשאסתר נשואה באושר ואושר עם שמעון. ושמעון נפטר, בלי ילדים, אסתר נופלת לפני לוי, רק מחמד שמעון, אז! או חולצת או מתייבמת. יכולים לבחור, היא לא אסורה על לוי. מה אליו, וחילון אמר שהבריית הזאת נאמרה אף ביבם אחד, כמו בדוגמה שעכשיו הבאנו באמת, שכשראובד נפטר, האח היחיד שיכול לייבא היה שמעון, יש זיקה ביניהם, ואנחנו אומרים לכאורה זיקה, אם אנחנו אומרים שזיקה ככנוסה, זה אומר שהם כאילו נשואים, ובכל זאת, כטעני, שאם לוי נולד במציאות הפתוחה הזאת עדיין, מה שקראנו לזה פצע פתוח, כשעדיין אסתר אשת ראובן לא התייבמה עוד לשמעון, אז גם אם בסוף שמעון ייבם אותה, היא נשארת אסורה לוי לעולם, כתוב כאן לא חולצת ולא מתייבמת, לפי דעתו של רבי שמעון. למה? למה אתה לא אומר שזה שהיה זיקה בין אשת ראו... ראובן לבין שמעון, זה נחשב כאילו כבר הם היו נשואים? אתה רואה שלא כדברי רבי הושעיה. נוחה גמרא לא חייב להיות. יכול להיות שברייתא מדברת בשני איבמים, במקרה אחר. היו ארבעה אחים, ראובן, שמעון לוי ויהודה. יהודה זה האח שנולד אחר כך. אבל בעצם כשראובן נפטר, היו לו שני אחים. ומכיוון שאשתו הייתה יכולה להתייבם או לשמעון או ללוי, לכן אנחנו לא אומרים זיקה ככנוסה. מקשה הגמרא, אבל ביבם אחד מאי, במקרה הקודם, הרגיל, שרק ראובן ושמעון היו, ולוי נולד אחר כך, אחי היא או חולצת או מתייבמת? אתה תאמר זיקה ככנוסה לפי רבי שמעון, וזה נחשב שכשלוי נולד, אפילו שעדיין אסתר אשת ראובן, לא התייבמה לשמעון, אבל מכיוון ששמעון היה האהבה היחיד, זה נחשב כאילו כבר הייתה נשואה לו, ולכן אם שמעון נפטר בלי ילדים, היא תהיה מותרת ללוי, אפילו ליבום. אי האח, אם כן, למה מחלקים בברייתא בין אם לוי נולד לפני ששרה אשת ראובן התייבמה לשמעון, לבין אם הוא נולד אחרי שהיא התייבמה לשמעון? הדתני נישואים קודמים ללידה או חולצת או מתייבמת, ואם לידה קודמת לנישואין אז לא חולצת ולא מתייבמת. לפלג, לפלוג ולתנה בדידה, אפשר ל לעשות חילוק במקרה הראשון. כל שהלידה קודמת לנישואים, תלוי. אם זה שני יבמים, והיא נפלת, ויוצא שאסתר אשת ראובן נפלה ליבום גם לפני נאמר שמעון וגם לפני לוי, שבמקרה הזה לוי היה בעולמו של ראובן, כן, היו שלושה אחים ואחר כך נולד אחר רבי, אז אם כן, נופל ליבום לשניהם, לכן אומרים שאין זיקה ככנוסה, אז לא חולטת ולא, ולא מתייבמת. ובאמת דברים אמורים בשני איבמים, אבל אם היה מקרה ביבם אחד, כמו הדוגמה שאנחנו תמיד משתמשים בה, באשת אחיו שלא היה בעולמו, שיהיו רק ראובן ושמעון ואחר כך נולד לוי, אז או חולצת או מתייבמת. אז מכיוון שרבי שמעון סובר זיקה ככנוסה, זה נחשב שכשראובן נפטר בלי ילדים ושמעון היחיד שיכול לייבם אותה, זה נחשב כאילו הוא כבר ייבם אותה, וכשלוי נולד, הוא נולד למציאות שאסתר אשת ראובן כבר כאילו נשואה לשמעון. או חולצת או מתייבמת? למה לא מדברים על מקרה כזה? כנראה שאין את הנקודה של זיקה ככנוסה. עכשיו, זה לא קושייה שממש דוחה את התירוץ. ה... אפשר לומר שהיה אפשר להגיד ככה, אבל בכל זאת אומרים אחרת. לכן זה... המפרשים מסבירים שהקושייה הזאת באמת לא... לא ממש דוחה את דברי רבי הושעיה. והגמרא מתרצת, דוחה את זה, כולה בשני ומים כמה ירי. עדיף להשמיע חילוק גם באופן שיש שני איבמים. לא רוצים להשתמש במקרה שיש רק יבם אחד. במקרה שיש שני איבמים, אין זיקה ככנוסה. אז תלוי, אין דבר כזה כאילו היא נשואה. אז אם היא הייתה נשואה כשלוי נולד, או במקרה שלנו הרי יש שלושה אחים, אז נאמר יהודה נולד. אם היא הייתה כבר נשואה, לשמעון או ללוי, אז כששמעון או לוי נפטר, אז היא נופלת לאיבום רק מחמד שמעון או לוי, לפני יהודה, אז היא תהיה מותרת. אבל אם היא לא הייתה נשואה, אין זיקה ככנוסה, מכיוון שהיה כאן שני איבמים, אז מכיוון שכשהאח נולד אחרי שההוא נפטר, היא אסורה עליו, היא נשארת אסורה עליו לתמיד. עוד שהגמרא, ולמה היא כלל? אז למה רבי שמעון אומר כלל? אמר רבי שמעון, כל שלידה קודמת לנישואים, תמיד לא חולצת ולא מתייבמת. למה תמיד? תלוי אם יש יבם אחד או שני יבמים. אבל בכל אופן הגמרא דוחה את התירוץ, ובאמת הברית הזאת היא קשה על רבי הושעיה, אבל זו קושייה כמו שאמרנו שאפשר לתרץ אותה, כי בסדר. אז יש לך קושייה למה כתוב כלל, יכול להיות שיש פה איזושהי הערה קטנה, אבל עדיין אין מכאן פרחה מוחצת ומוחלטת על ההסבר של רבי הושעיה ודעתו של רבי שמעון. הגמרא מביאה קושייה נוספת על רבי הושעיה. היה רבי הושעיה ורב הושעיה. זה שני אנשים, כך מביא פה תוספות. שני אמוראים. מביאה הגמרא קושייה שהקשה רב הושעיה על רבי הושעיה. ועוד מטיב רב הושעיה. יש משנה. בהמשך המסכת. שלושה אחים. ראובן, שמעון ולוי. שניים מהם נשואים שתי אחיות. נאמר, ראובן נשוי לרחל, שמעון נשוי ללאה, שתי אחיות. או אישה ובתה, ראובן נשוי ל... לאישה ושמעון נשוי לביתה. או אישה ובת בתה. ראובן נשוי לאישה ושמעון נשוי לבת בתה. או אישה ובת בנה. ראובן נשוי לאישה ושמעון נשוי לבת בנה. הן קרובות, זו לזו. וראובן ושמעון נפטרו. ושתי והנשים, ונש... זאת אומרת אשתו של ראובן ואשתו של שמעון, נופלות לאיבום לפני לוי. לוי יש לו פה בעיה. הוא לא יכול ליאבם אף אחת מהנשים. כי שתי הנשים שנפלות לפניו לאיבום מסורות עליו יחד. שתי אחיות, הוא לא יכול להתחתן עם שתי אחיות. לא יכול להתחתן עם אישה ובתה, לא יכול להתחתן עם אישה ובת בתה, ולא יכול להתחתן עם אישה ובת בנה. אז הוא לא יכול ליבם אף אחת מהם, כי כל אחת מהם היא קרובת זקוקתו. ניקח דוגמה. רחל ולאה אחיות, אם עכשיו לוי יבוא וייבם את רחל הוא לא יכול, כי היא קרובה של לאה, שגם לאה זקוקה לאיבום. היא אחות של לאה, היא קרובה שלה. ויש כלל שאדם אסור לו לייבם קרובה של אחת שזקוקה לו לאיבום. לכן אי אפשר לייבם, אבל חייבים לחלוט לשתיהן. ורבי שמעון פותר. אפילו לא צריך לתת חליצה. במסקנה הגמרא מביאה שהוא דורש את זה מהפסוק. ואישה אל אחותה לא תיקח במקרה שזה לצרור. במקרה שזה אישה אל אחותה, שתי אחיות, כמו פה רחל ולאה, הן נופלות לייבום לפני לוי, הן נעשות שרות זה לזה, בז... זו לזו בזיקה, אם שתיהן נפלו לייבום לאותו בן אדם, לא יהיה לך ליכוכין אפילו באחת מהן. פטורות מייבום וחליצה. זה המסקנה, אבל כעת הגמרא מבינה. שמה הסיבה שרבי שמעון פותר? בואו ננסה להבין למה. וישראל כדעתך כסבה רבי שמעון זיקה ככנוסה אדמיה. אם יעלה בדעתך שלפי דעתו של רבי שמעון זיקה בין יבם ליבמה זה נחשב כאילו התייבמו. אם כן, תבדוק מי נפטר קודם, ראובן או שמעון. אם ראובן נפטר קודם אשתו כאילו נשואה כבר ללוי, כאילו התייבמה ללוי. אז אם נאמר הוא היה נשוי לאישה ושמעון נשוי לאחותה, רחל לאה, אז זה נחשב כאילו לוי כבר נשוי, כאילו היא כבר את רחל. אז כשמעון נפטר בלי ילדים, לאה בכלל לא נופלת לאיבום, פטורה מאיבום וחליצה, כי זה נחשב כאילו לוי נשוי לאחות, לאחותה. אמרנו במשנה, בתחילת המסכת, שאנשים שאסורות על היבם, פטורות מאיבום וחליצה. פה היא אסורה ליבם, כי היבם נשוי לאחותה, עם זיקה זה כמו כנוסה. כאילו שהוא כבר ייבם את אחותה. אישה כהתך כסבה רבי שמעון, זיקה ככנוסה דמיה, ליבם נקמה איתה. אז יהיה מותר ללוי ליבם, במקרה שראובן נפטר קודם, שייבם את רחל, אשת ראובן, ותיפטר אידך, כי הרי לאחווה... בלאו האחי, כבר פטורה מיבום וחליצה, כי אחות אשתו. אמר רב אממ, זה בדיוק מה שכתוב. מי פותר? נמי פותר בשנייה. באמת מה שכתוב שרבי שמעון פותר, זה את האישה השנייה. זאת אומרת, אם באמת ראובן נפטר קודם, אז לוי יכול לייבם את אשתו, את רחל, ומי שרבי שמעון פותר, זה כששמעון נפטר, אשתו לאה פטורה באמת מיבום וחליצה. מקשה הגמרא והתניא, רבי שמעון פותר בשתיהן, משמע שגם אשת זה שנפטר קודם פטורה מיבום וחליצה לפי רבי שמעון. אמר רבה, והגמרא אומרת בהמשך שזה טעות, הייתה לו טעות, שנייה שבזוג זה והשנייה שבזוג זה, כי רבה היה סבור שהמשנה שאומרת שניים נשואים שתי אחיות או אישה ובתה או אישה ובת בתה או אישה ובת בנה הכוונה שכל אח נשוי שתי נשים גם, גם את אמר כשזה שתי אחיות ואישה ובתה ראובן התחתן עם רחל שמעון התחתן עם אחותה לאה ראובן התחתן עם האישה ושמעון התחתן עם בתה ואם כן, כל אחד מהם יש לו שתי נשים. ראובן נפטר, שתי נשותיו נופלות לאיבום לפני לוי. שמעון גם נפטר, שתי נשותיו נופלות לאיבום לפני לוי. אז אפשר לומר שמה שרבי שמעון פותר בשתיהם, הכוונה בשתי הנשים של שמעון. מכיוון שראובן נפטר קודם, שתי נשותיו נופלות לאיבום, אחת מהן על כל פנים צריכה איבום, מלוי, אבל שתי הנשים של שמעון פטורות אפילו מחליצה. למה? כי כבר לוי, יש לו זיקה, זיקת ייבום, לנשותיו של ראובן שנפטר קודם, וזה נחשב כמו כנוסה. וזה הכוונה, הוא פוטר בשתיהן. שנייה שבזוג זה, דהיינו, שתי אחיות, ראובן נפטר קודם, אשתו רחל יש לה זיקה ללוי. ולכן, אחותה, לאה, שנשואה לשמעון, כששמעון נפטר אחר כך, השנייה הזאת שבזוג זה, דהיינו, לאה, שהיא האחות השנייה בזוג הראשון, פטורה. וגם השנייה שבזוג זה, אישה ובתה, ראובן נשוי לאישה, הוא נפטר קודם לילדים, האישה נופלת לאיבום לפני לוי, לכן השנייה שבזוג זה, בתה שהייתה נשואה לשמעון, פטורה מאיבום וחליצה. דוחה הגמרא, כתאי רבה בארבעה זוגי, הייתה לרבה טעות איך הוא ביאר את הארבעה זוגות, שראובן ושמעון נשואים שתי אחיות. או אישה ובתה, או אישה בת בתה, או אישה בת בנה. הייתה לו לא טעות, הוא היה סבור שמדובר שהאחים היו נשואים בכל הארבע זוגות. דהיינו, ראובן נשוי לרחל, שמעון נשוי ללאה. אחר כך ראובן התחתן עם אישה, שמעון התחתן עם בתה. אחר כך ראובן התחתן עם חווה, שמעון התחתן עם בת בתה, שרה. אחר כך ראובן התחתן עם אישה מרים ושמעון התחתן עם בת בנה רבקה. זאת אומרת שראובן יש לו ארבע נשים ושמעון יש לו גם כן ארבע נשים. ככה היה סבור רבא. אבל זה לא נכון. חדא דאו או קטנה, המשנה אומרת מפורש. שהאחים, שניים מתוך האחים היו נשואים שתי אחיות, או אישה, וביטה, או אישה ובת בתה, או אישה ובת בנה, לא בכל הארבע נשים. ועוד, גם אם זה נכון, שמה שכתוב או זה לא מדויק. והם באמת נשואים, נאמר, כל אחד, ארבע נשים. אז כשרבי שמעון פותר, מה פירוש הוא פותר? את הזוג השני, דהיינו, נאמר, ראובן נפטר קודם ואחר כך נפטר שמעון, אז נשותיו של ראובן באמת, יש ביניהם זיקה לבין לוי, וזיקה ככנוסה נאמר, ובסוף ייאבם אחת מהן כמובן, אבל נאמר שיש זיקה בין כל ארבע נשים לוי, ואז כששמעון נפטר, כל נשותיו פטורות. שנייה שבזוג זה, ושנייה שבזוג זה, ושנייה שבזוג זה, ושנייה שבזוג זה, כל הארבע. אז, אז למה רבי שמעון פוטר בשתיהן? היה צריך לפטור בארבעתן. גם את האחות, גם את הבת, גם את, הנכד... את הבת של הבת וגם את הבת של הבן. את כל ארבע נשותיו של שמעון, שנפטר אחר כך. רבי שמעון פוטר בארבעתן מבאלה. ועוד, תניה, יש בריתא מפורשת שרבי שמעון פותר גם כשיש זוג אחד. נאמר, רק שתי אחיות שנופלות לייבום לפני היוון. גם אז אומר רבי שמעון שהן שתיהן פטורות מיבום וחליצה. רבי שמעון פוטר בשתיהן מן החליצה ומן היבום שנאמר, ואישה אל אחותה. אדם נשוי לאישה, לא יכול להתחתן עם אחותה, לא תיקח לצרור. מה זה המילה לצרור? בשעה שנעשות צרות זו לזו, לא תיקח. אפילו אחת מהן. לא יהיה לך ליקוחין אפילו באחת מהם. יב"ם, שנפטרו שני אחיו, שהיו נשואים שתי אחיות, ושתי אחיות נופלות לפניו לייבום, וכעת שתי האחיות האלה נעשות צרות זו לזו, כי אם שניהן נופ... נופלות לייבום לפני לוי, אסור ללוי לייבם אף אחת מהן. והן פטורות מייבום וחליצה. אפילו כשזה רק שתי אחיות. לא מדובר פה שגם אחיות וגם אישה או ביתה וכולי. אם כן רואים מכאן שלפי רבי שמעון אין זיקה. כי אם לפי דעתו אין זיקה, הכוונה שלא אומרים שזיקה זה כמו, כמו שהם, נס, שהם כבר נשואים. כי אם כן, אז כשראובן נפטר, אשתו רחל כבר כאילו התייבמה ללוי. אז מה הבעיה אם שמעון אחר כך נפטר ואשתו שהיא אחותה של רחל, לאה, נופלת לייבום? מה הבעיה לייבם את רחל? לאה לא נופלת לייבום בכלל, כי זה נחשב כאילו שלוי כבר ייבם את רחל, כי זיקה זה כמו כנוסה, זה כמו שכבר התייבמה אליו. ואז לאה פטורה כי היא אחות אשתו. אלא מה רואים מכאן שלא אומרים זיקה כמו כנוסה לפי רבי שמעון? אבל הגמרא דוחה את הקושייה הזאת. אלא אמר רבשי, שאידן נפול בזה אחר זה הכי נמי. יכול להיות שאם קודם נפטר ראובן ורק אחר כך נפטר שמעון, ואז רחל קודם כל נפלה לאיבום לפני לוי, ורק אחר כך נפלה אחותה לאה לאיבום, יכול באמת להיות, להיות שלוי יוכל לייבם את רחל. כי כשראובן נפטר ורחל נפלה לאיבום לפני לוי, זה כאילו הוא כבר ייבם אותה. ואחר במאי עסקינן, כאן באיזה מקרה מדובר, דנפול בבת אחת. שראובן ושמעון, שניהם יפטרו יחד. יכול להיות, כן. ורבי שמעון סבר, כמו דעתו של רבי יוסי הגלילי, דאמר אפשר לצמצם? לצמצם, יכולה להיות מציאות ששני דברים יהיו ביחד. ואם כן, אפשר לסמוך על זה גם שזה היה ביחד. ואין כאן אף אחד אף אחת שנפלה קודם ליבום לפני לוי. אז לכן זה לא נחשב כאילו לוי הנשוי לאף אחת מהן, שתיהן אסורות עליו. טוב, אם כן אפשר בדוחק להעמיד את דעתו של רבי הושעיה, שרבי שמעון סובר שאם לוי נולד אחרי שראובן נפטר, הוא נאסר באשת ראובן בתנאי ששמעון לא ייבם אותה, שמעון אחיו. אבל אם שמעון ייבם אותה, לא משנה אם הוא ייבם אותה לפני שלוי נולד או אחרי שלוי נולד. בין כך ובין כך, לוי מותר לו לייבם את אשת ראובן אסתר. כאן מביאה הגמרא את דעתו של רב פפא, שהיא גם נשארת במסקנה. הוא אמר, הרי יש לנו שתי משניות שעוסקות באשת אחיו שלא היה בעולמו. המשנה שפותחת את הפרק השני והמשנה השנייה. המשנה שפותחת את הפרק השני מדברת על מציאות שבה, נדבר אולי על הדוגמה, היו שני אחים, ראובן ושמעון, ראובן נשוי לאסתר, שמעון נשוי לחנה. ראובן נפטר בלי ילדים, אסתר נופלת לייבום לפני שמעון. כאן יש צומת, פרשת דרכים. מה קרה הלאה? המשנה הראשונה מדברת על זה שנולד ליבי. והמשנה השנייה מדברת על זה ששמעון ייבם את אסתר אשת ראובן. ורק אחר כך נולד לוי. אומר רב פאפה, רק על המקרה הזה חולק רבי שמעון. במקרה ש... ייבם את אשת ראובן, ורק אחר כך נולד לוי, אז פליג רבי שמעון בר יוחאי, על חכמים. והוא סובר שאסתר לא אסורה על לוי. כי כשלוי נולד היא הייתה נשואה לשמעון. אבל במקרה הראשון, משנה שפותחת את הפרק השני, שלוי נולד כשאסתר עדיין ממתינה לי, לייבום של שמעון, ולוי לא יכול לעזור לה. כי הוא נולד אחרי שראובן נפטר, אז היא לא נופלת לפני לוי ליבום, היא אסורה עליו כאשת אח שלא היה בעולמו של לוי. ורק אחר כך שמעון ייבם אותה. שעל זה חכמים אומרים שאסתר נשארת אסורה על לוי לעולם, כיוון שכשהוא נולד היא הייתה אסורה עליו, אז היא נשארת אשת אח, היא נשארת כלפיו אשת ראובן שאסורה לו ביבום, גם אם שמעון אחר כך ייבם אותה. על זה רבי שמעון בכלל לא פליג, הוא מודה באמת לזה. ואם תשאל את השאלה שרבי יושע רצה להוכיח ממנה לשיטתו, בשביל מה בכלל צריך את המשנה הראשונה? מספיק שתביא לי את המשנה השנייה שבה יש את החידוש. התשובה היא, ותרבה היא לרבנן יצטריך. שתי המשניות באו להביא את דעת רבנן. ובאמת אין חידוש. לא זו, אף זו קטני. קודם כל מביאים את המקרה הראשון שאין בו חידוש. את המקרה שלוי נולד, אסתר עדיין ממתינה לאיבור, ולכן היא נאסרת עליו לתמיד, גם אם אחר כך שמעון ייבם אותה. אף זו קטנה, ואז מגיעה המשנה השנייה שמדברת על מקרה שבה, שבו אסתר הספיקה כבר לסגור את העניין עם שמעון ולהתייבם אליו. ורק אז נועד לוי, ובאים חכמים ומחדשים. גברת, גברת אסתר, אשת ראובן לא עזר לך כלום. זה שכבר שמעון ייבם אותך, את עדיין נשארת כלפי לוי לעולם אשת ראובן. ואסורה עליו. וזה החידוש הרבה יותר גדול. ובזה רבי שמעון חולק, הוא אומר שהיא כן מותרת עליו. מביאה הגמרא הוכחה לדבריו של רב פאפא. תניא כבתי דרב פאפא, ופעם ראשונה יש תיובתא, פרחה גמורה, לדבריו דרבי הושעיה. אומרת הברייתא, שני אחים בעולם אחד, ראובן ושמעון אחים. הנה מה טוב ומה נעים. ראובן נשוי לאסתר, שמעון לחנה. ומת אחד מהם בלא ולד, ראובן נפטר בלי להשאיר צאצאים, אסתר נופלת לאיבום לפני שמעון. שמעון לא עשה כלום. ועמד השני הזה לעשות מאמר בבים טוב, ולא הספיק לעשות במאמר. כלומר, תכף תבהר מה הברית הבאה להגיד. חידוש הלכה בהלכות מאמר, שמאמר אפשר לעשות רק... מרצונה של היבמה ולא בעל כורחה, תכף נראה. בכל אופן, שמעון לא עשה לא ייבום, לא חליצה, לא מאמר, כלום. אסתר ממתינה ליבום, ובינתיים נולד אח שלישי, לוי. אש, עד שנולד לו אח. אסתר אסורה ביבום הלוי. כי לוי נולד אחרי... אחרי ש... ש... שראובן בעלה כבר נפטר. ואחר כך שמעון מת בלי צאצאים. אסתר אשת ראובן, הראשונה, אין לה יבם שיאבם אותה. שמעון כבר מת. אז היא יוצאה משום אשת אחיו שלא היה בעולמו. היא הרי אסורה לוי כי אשתו של אחיו, ראובן, שלא היה בעולמו של לוי. ואשתו של... שמעון, חנה, נופלת לייבום כדת משה וישראל, מה שנקרא, או מה שלא נקרא. או חולצת או מתייבמת. הכי פשוט, יותר פשוט מזה לא שייך. אבל, אם שמעון סיבך את העניין, מה הוא עשה? עשה במאמר. בהסתר יש את ראובן. ואחר כך נולד לוי האח. או שנולד לוי האח, ואחר כך שמעון עשה בה, באסתר אשת ראובן, מאמר. בכל אופן, כששמעון נפטר, אסתר אשת ראובן קנויה כנו... לו במאמר, וחנה נשואה לו. ואז הוא מת. הראשונה, אסתר אשת ראובן יוצא משום שהיא אשת ראובן שהוא אחיו של לוי שלא היה בעולמו. הרי לוי נולד אחרי שראובן נפטר. אסורה עליו לעולם. וגם אם הייתה נשואה לשמעון, גם כן לפי דעת חכמים שחולקים על רבי שמעון נשארת אסורה על לוי לעולם, כי היא נש, נש, נשארת לתמיד אשת ראובן, שלא היה בעולמו של לוי, היא אסורה על לוי לעולם. כל השאלה היא מה עם אשת שמעון, כי אשת שמעון אולי היא צרה של אשת אחיו שלא היה בעולמו, אולי היא צרה של, של אסתר אשת ראובן. לכן, שנייה חולצת ולא מתייבמת, כי על ידי המאמר, שעשה שמעון באסתר שהיא אשת אחיו של לוי שלא היה בעולמו, אולי היא הפכה להיות שרה. אולי אסתר הפכה להיות שרה של חנה. ואם כן, כמו שאסתר שהיא אשת אחיו שלא היה בעולמו כלפי לוי אסורה ביבום וחליצה, אולי היא גם פותרת את צרתה חנה. לכן, כיוון שהקניין הזה מצד שני הוא רק מדרבנן, הקניין של המאמר, לכן תקנו חכמים שהיא תהיה חולצת. ולא מתייבמת. לייבם יהיה אסור, אבל מצד שני, מכיוון שמהתורה בפועל שמעון לא היה נשוי לאשת ראובן, אז מהתורה היא לא נחשבת. אשתו לא נחשבת שרת אשת אחיו שלא היה בעולמו, לכן חולצת. רבי שמעון אומר, במקרה שבו אנו מדברים, ראובן נשוי לאסתר, שמעון נשוי לחנן, ראובן נפטר בלי ילדים, אסתר נופלת לאיבום לפני שמעון. שמעון קנה אותה בקניין מאמר ואחר כך נולד לוי ואז נפטר שמעון בלי צאצאים. מה עושה עכשיו לוי? אם הוא מייבם או חולץ לחנה שתמיד הייתה אשת שמעון, ביעתה או חליצתה של אחת מהם הכוונה לחנה, פותר את שרתה. אז אסתר פטורה מיבום וחליצה. כי רבי שמעון מסתפק עם המאמר ששמעון קנה בו את אסתר אשת ראובן, קונה או לא? אם קונה, אז שמעון עזב את העולם עם שתי נשים, אסתר וחנה. בסדר, אז לוי מספיק שיאבם או יחלוץ לחנה, לא צריך גם לאסתר כמובן. אסור לו לחלוץ או ליאבם לאסתר גם כן. ואם המאמר לא קונה, אז אסתר בכלל אסורה על לוי. כי יש את ראובן, שהוא אחיו של לוי שלא היה בעולמו. לוי נולד רק אחרי שראובן נפטר, אז בכלל היא פטורה מיבום וחליצה. ואם לוי חלץ לאסתר, בעלת מאמר, ששמעון קנה אותה במאמר, לא נפתרה הצהרה, עדיין... יש זיקה בינה לבין לוי. חנה אשת שמעון עדיין יש לה זיקה ללוי. למה? כי ייתכן שהמאמר לא קונה. ואז בכלל אסתר לא הייתה צריכה חליצה. ורק היא זקוקה לחליצה והיא לא קיבלה. יכול להיות שהיא זקוקה אפילו לאיבום. ממשיכה הברייתא, מקרה שהוא פשוט. ראובן ושמעון אחים, ראובן נשוי לאסתר, שמעון לחנה, ראובן נפטר בלי ילדים, שמעון כנסה, היא באמת, אסתר יש ראובן, ומת שמעון, ואחר כך נולד לו לא, אח לוי, לוי נולד אחרי שגם ראובן וגם שמעון נפטרו. אז ודאי ש... גם אשת ראובן וגם אשת שמעון, שתיהן פטורות מבום וחליצה, כי שתיהן אשת, אחיו שלו היה בעולמו של לוי, כי לוי נולד אחרי שראובן ושמעון כבר לא היו חיים. כאן הבריתה מדברת על עוד שני מקרים. שלפי דעת חכמים, אמורים להיות ביחד. או שנולד לו לא אח, דהיינו. ראובן ושמעון אחים, ראובן נשוי לאסתר, שמעון לחנה, ראובן נפטר בלי ילדים, ואז נולד לוי. ואסתר אשת ראובן אסורה כעת הלוי, לוי נולד כשאסתר עדיין ממתינה לאיבום. ואחר כך כנסה, רק אחר כך שמעון הלך ואיבם את אסתר אשת ראובן, ומת. אז, לפי דעת, חכמים, שזה בעצם גם רבי מאיר, שתיהם פטורות מן החליצה ומן האיבום. כי דעת חכמים שבמקרה כזה בוודאי, פשוט, שאסתר אסורה על לוי, כי אסתר היא אשת ראובן, שהוא אחיו של לוי שלא היה בעולמו, כי לוי נולד אחרי שראובן נפטר. ומכיוון שהיא נשואה ביחד עם חנה לשמעון, אז היא פותרת גם את חנה הצרתה. ואפילו במקרה הבא, ששמעון ייבם את אשת ראובן לפני שלוי נולד, כנסה ואחר כך נולד לו אח, ואחר כך שמעון מת, גם אז שתיהן פטורות מן החייצה ומן העיבום נברא רבי מאיר. כי לפי דעתו, בכל מקרה, לפי דעת רבי מאיר, שזה דעת חכמים, בכל מקרה, בין אם לוי נולד לפני ש... שמעון ייבם את אסתר, בין אם הוא נולד אחרי ששמעון ייבם את אסתר, בכל מקרה אסתר אסורה הלוי כי זה אשת אחים שלא היה בעולמו לדעת חכמים, רבי מאיר ולא מובן לפי רבי מאיר מה צריכים לחלק את שני המקרים בין כך ובין כך שתיהן פטורות מן החייצה ומן היבום אלא חייב להיות שחילקו בין המקרה הזה למקרה הקודם בגלל רבי שמעון שהוא כן מחלק בין המקרה הזה למקרה הקודם. צריך לומר שאצלו במקרה הקודם הוא מסכים ששתיהן פטורות מן החליצה מן האיבום. למה? מכיוון שבמקרה הקודם, כשלוי נולד, אסתר המתינה לאיבום עדיין, היא עדיין לא התייבמה לשמעון, אז היא נאסרה לוי לתמיד. ורק במקרה הזה, שכשלוי נולד, זה היה אחרי ששמעון כנסה, כבר ייבם את אשת ראובן, אז אומר רבי שמעון. רבי שמעון אומר, הואיל ובא ליבי כשהוא נולד, ומצאה בהיתר את אשת ראובן את אסתר, ולא עמדה עליו שעה אחת באיסור, לכן מייבם לאיזו מהן שירצה. הוא יכול ליבם או את אסתר או את חנה, או חולץ לאיזה מהן שירצה. יכול לחלוץ או לאסתר או לחנה, והשנייה תהיה פטורה. כי מספיק לייבם אחת מהן. דה סייפה. מה שהברייתא אומרת כאן בסוף, את המקרה שעליו רבי שמעון מדבר, למען קטן אלה, למה מחלקים את זה מהמקרה שלפניו? אי אִלֵהִמָה לרבי מאיר קטן אלה, אם זה יתחלק לשני חלקים בגלל רבי מאיר? לכאורה זה לא מובן. מכדי לושני ללרבי מאיר בן ייבם ואחר כך נולד, בין, נולד לאח, ואחר כך ייבם. לערבינו ולטנינו, שיכתוב את המקרה השלישי יחד עם המקרים הקודמים. לפי רבי מאיר בכל המקרים, שתיהן פטורות מן החליצה ומן העיבום. בין אם כנסה ומת ואחר כך נולד לו לא אח, או שנולד לו לא אח ואחר כך כנסה ומת, או שכנסה ונולד לו לא אח ואחר כך מת. בכל המקרים רבי מאיר הרי אמר פטורות מן החליצה ומן העיבום. אלא לאו, וחילון אמר שהברייתא חילקה את המקרה האחרון שבו הנקודה שחולק רבי שמעון ורק בו, שכשלוי נולד, אסתר אשת ראובן כבר הייתה נשואה לשמעון, ולכן היא לא נאסרת על לוי. ורבי שמעון רק הוא באיבם ואחר כך נולד, רק אז פליג, רק אז הוא חולק. רק אז הוא סובר שאסתר לא נאסרת על לוי, כי כשלוי נולד היא כבר הייתה נשואה לשמעון. אבל במקרה שהוא נולד, לוי, למצב שאסתר ממתינה לאיבום, והיא כעת אסורה לוי, כי היא אשת ראובן שלא היה בעולמו, ורק אחר כך איבם אותה שמעון. אז אפילו אם שמעון נפטר בלי ילדים, וכעת אסתר נופלת בגלל שהייתה נשואה אליו, היא אסורה לוי עדיין בגלל שהייתה אסורה אליו לפני ששמעון איבם אותה. ובזה רבי שמעון לא פליג. שמע מינה שבאמת כמו דעתו של רב פאפא ולא כמו דבריו של רבי הושעיה, באמת רבי שמעון חולק רק במקרה שכשלוי נולד, אסתר אשת ראובן כבר הייתה נשואה לשמעון, אז היא לא אסורה עליו, היא נופלת על פניו ליבום, רק מחמת שמעון ולא מחמת ראובן. עכשיו אנחנו הולכים לבאר את, את, את החלקים שבברייתא שלא היו מובנים כל כך. בתחילת הברייתא אמר מר, -מר שהם יהיו שני אחים ראובן ושמעון, ראובן נשוי לאסתר שמעון לחנה. עמד שמעון, האח השני, לעשות מאמר בהבימתו אשת ראובן, ולא הספיק לעשות מאמר בהבימתו עד שנולד לו אח, ואז שמעון מת. אז ראשונה, אסתר אשת ראובן יוצא משום שהיא אשת ראובן, שהוא אחיו של לוי, שלא היה בעולמו. ושנייה, או חולצת או מתייבמת, כי... חנה, אשת שמעון היא היחידה שנופלת לאיבו לפני לוי. מאי עמד, מה אברייתא צריכה לומר ששמעון בא לעשות מאמר, ומאי לא הספיק, מה היא התכוונה להגיד בזה שהוא בסוף לא הספיק? הרי בפועל, אי עבד. אם הוא עשה, עבד, אז הוא עשה ויש לזה תוקף, והיא לא עבד, לא עבד. אם הוא לא עשה, אז אין לזה שום תוקף. בשביל צריך לכתוב מה הוא רצה לעשות ומה הוא לא הספיק לעשות? אלא אברייתא בא לחדש כאן חידוש בפני עצמו. אם עמד שמעון לעשות מאמר בהסתר אשת ראובן מדעתה והוא לא הצליח, היא לא הסכימה ולא הספיק מדעתה, אלא בעל כורחה נתן לה כסף למאמר או שטר למאמר, בעל כורחה היא לא רצתה לקבל את זה. זה לא נחשב מאמר. וזה לא כמו דעתו של רבי שסובר שאפילו בעל כורחה זה מאמר. דתניא עושה מאמר ביבימתו שלא מדעתה, רבי אמר קנה, וחכמים אומרים לא קנה, וחכמים זה הברייתא שלנו שסוברים לא קנה. מה הייתה מדי רבי? למה לפי דעתו אפשר לקנות במאמר בעל כורחה של היבמה? גמר מביעד היבמה. הרי אם אדם מייבם בעל כורחה, אמנם זה אסור, לכן התורה הסמיכה לא תחסום שור בדישו, בדישו למצוות ייבום, כדי שאסור לייבם בעל כורחה, אבל אם הוא ייבם, היבום קונה. מה ביד ביע דאבמה בעל כורחה קונה, אף קידושין. דהיינו, מה אמר דאבמה בעל כורחה קונה. ורבנן, גם גמרי מקידושין דה עלמא. בקידושין אפשר לקדש אישה רק מדעתה. אם אדם נותן לאישה קידושין, והיא לא מעוניינת להתקדש, גם אם הוא אומר לה, הרי את מקדשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, אם זה בעל כורך היא לא מקודשת. אז מאמר הוא דומה לקידושין. כי מאמר זה בעצם כמו, כמו שאדם מתחתן עם אישה יש שני שלבים, יש קידושין ויש נישואין. ככה גם ביבום, מאמר זה כמו קידושין ויבום זה כמו נישואין. אז אם כן, רבי אללה גם אומרים קידושין דאלמה, מה קידושין דה דאלמה שאדם מקדש? זה רק מדעתה, אבל בעל כרחה היא לא מקודשת, אף קידושין דייבמה של מאמר רק מדעתה. במאי לגי? במה, במה הוויכוח? מאר סבר, דעתו של רבי, מי לדייבמה, ממי לדייבמה וללמלף. אני משווה מאמר לייבום, שזה עם שני דברים שקשורים לייבום, כמו שייבום אפשר בעל כרחה, גם מאמר אפשר. לעומת זאת חכמים, ומאר סבר, עדיף ללמוד מי לדי קידושין, ממי לדי קידושין אבל למלף. אני מעדיף ללמוד את הדברים של תחילת הקניין, זה זו מז כמו שקידושין אפשר בעל כורחה, ככה גם מאמר שזה כמו קידושין אפשר בעל כורחה. הגמרא ממשיכה לבאר את החלק הבא שנאמר בברייתא. על אותו מקרה, ראובן ושמעון אחים, ראובן נשוי לאסתר, שמעון נשוי לחנה, ראובן נפטר בלי ילדים, אסתר נופלת ליבום לפני שמעון. שמעון עשה במאמר, ואחר כך נולד לו אח לוי. או שקודם נולד לו לא אח, לוי ורק אחר כך עשה בה שמעון מאמר. ושמעון מת. אז לפי דעת חכמים, ראשונה, אסתר אשת ראובן, שקיבלה מאמר משמעון, לא זקוקה כעת ליבום מלוי, היא יוצאה משמיני שטחים שלא היה בעולמו. ושנייה, יש ספק אולי המאמר ששמעון עשה ב... אסתר קנה, אז אם כן אסתר היא צרתה, ואסתר היא הרי אשת אחיו שלא היה בעולמו של לוי, אז היא גם אסורה באיבום, אבל אולי המאמר הזה לא קנה, הרי מדי רבנן המאמר הזה ודאי לא קנה, כל מה ש... כעת הגמרא הולכת ומבארת את המקרה הבא שנאמר בברייתא. אותו מקרה, אותו ציור. ראובן ושמעון אחים, ראובן נשוי לאסתר, שמעון נשוי לחנה, ראובן נפטר בלי ילדים, אסתר נופלת ליבום לפני שמעון. ושמעון עשה במאמר, ואחר כך נולד לו לא אח לוי, או שקודם נולד לו לא אח לוי, ואחר כך שמעון עשה במאמר, ושמעון מת. אסתר הראשונה אסורה לוי. ויוצא משום אשת ראובן, אחיו של לוי, שלא היה בעולמו. ושנייה חנה אשת שמעון מהתורה היא האישה היחידה של שמעון, כי הרי המאמר ששמעון עשה באסתר, מהתורה לא מועיל כלום. לכן חולצת. ומצד שני לא מתייבמת, כי מדרבנן היא צרת אסתר שהיא אשת ראובן שהוא אחיו של לוי שלא היה בעולמו והיא אסורה על לוי אז גם צרתה אסורה אז גם חנה לא מתייבמת. רבי שמעון אומר ביאתה או חליצתה של חנה אשת שמעון אחת מהם פותרת צרתה פותרת את אסתר שואלת הגמרא על איזה מבין שני המקרים דיבר רבי שמעון, אהה כהה. אי לימה על המקרה השני, הנולד לו אח. זאת אומרת ראובן ושמעון אחים, ראובן נשוי לאסתר, שמעון נשוי לחנה, ראובן נפטר בלי ילדים, אסתר נופלת לפני שמעון ליבום, שמעון בינתיים לא עשה כלום. ואז נולד לוי, אז כלפי... לוי אסתר אסורה עליו, אסתר אשת ראובן היא אשת אחיו שלא היה בעולמו. ואחר כך הלך שמעון ועשה במאמר, על זה אומר רבי שמעון, שאפשר לעשות ייבום בחנה? האמרת, הרי אמרת שבנולד לוי ולבסוף ייבם שמעון את אשת ראובן, לא פליג רבי שמעון. והוא מודה שאסתר אשת ראובן נשארת אסורה לעולם על לוי. אז אם כן, מכיוון ששמעון הלך ועשה מאמר באותה אסתר, אז מדרבנן היא הופכת להיות ספק, אולי צרת חנה. איך יכול להיות שאפשר לייבם את חנה? איך לוי יכול לייבם את חנה? הרי ספק צרה של אסתר שהיא אסורה עליו, כאשת אחיו שלא היה בעולמו. אלא חייב להיות שרבי שמעון חולק על המקרה הראשון. עשה בה מאמר. אחרי שראווה נפטר בלי ילדים, אסתר נפלה לאיבום לפני שמעון, שמעון מיד עשה בה מאמר, לפני שלוי נולד, אחר כך נולד לו לא האח לוי. ובשעה שלוי נולד, אסתר כבר קיבלה מאמר משמעון. ואם כן, הרי רבי שמעון מסתפק, אולי המאמר קונה קניין גמור, או שהוא לא קונה בכלל? ואם כן, אם המאמר קונה קניין גמור, יוצא שכשלוי נולד, אסתר כבר הייתה נשואה לשמעון. ואם כן, היא מותרת ללוי. וכל שכנשיה השנייה מותרת ללוי. ואם האמר לא קונה, אז אם ככה אסתר אשת ראובן, כשלוי נולד, אסורה הלוי, כי שמעון, כי לא הייתה נשואה לשמעון באותו זמן. אבל על כל פנים, חנה לא נחשבת הצרה שלה. אז חנה מותרת ללוי, חנה אשת שמעון. ולכן היבום או החליצה שמייבם או חולץ לוי לחנה אשת שמעון פוטר ממה נפשך את אסתר. כי אם היא צרתה, היא לא זקוקה גם או ליבום או לחליצה. ואם היא לא צרתה, אז היא בכלל לא צריכה לא ייבום ולא חליצה. היא אסורה, אדרבה, היא אסורה לוי. ואם הוא חלץ רק לאסתר בעלת המאמר, לא נפטרה צרה. למה? מה איתה? מה משום דאבה? צרה ודאי. הצרה עדיין חנה אשת שמעון ודאי זקוקה ליבום או חליצה. כי הרי שמעון היה חי כשלוי נולד. אז אשתו חנה נופלת ליבום לפני לוי. ובעלת מאמר ספק אם היא הייתה נשואה לשמעון או לא. יכול להיות שהייתה נשואה לשמעון ואז אפשר ל... לה... ואז היא כן יכולה לקבל עיבוב חליצה, אבל יכול להיות שלא. ואם היא לא הייתה נשואה לשמעון, אז אם כן היא נחשבת רק אשת ראובן, שלא היה בעולמו של לוי, אז אסורה הלוי. ואין ספק, מוצאים מידי ודאי, כשעושה חליצה לאסתר על צד הספק, אולי הייתה אשת שמעון, זה לא פותר את חנה שהיא ודאי זקוקה ליבום או לחליצה. לכן, תצטרך לחלוץ גם לחנה אשת שמעון. יתיב רב מנשה בר זביד, הוא ישב לפני רב הונא, קמי דרב הונא ויטיבי קמה. מאי רבי שמעון? למה אומר רבי שמעון ש... אם לוי נולד אחרי שאסתר כבר קיבלה איבום משמעון, היא לא נעשרת על לוי אם שמעון יסתלק בלי ילדים. שואלת הגמרא, מה פרושמה הייתה מדי רבי שמעון? רבי שמעון בברייתא כבר אמר את הטעם שלו, כי דאמרת מה הואיל? ולוי בא ומצאה לאסתר בהתר. היא הייתה נשואה כשהוא נולד לשמעון אחיו שבעולמו, ולא עמדה עליו שעה אחת באיסור מצד ראובן שלא היה בעולמו של לוי. לכן היא מותרת עליו. אלא... מבארת הגמרא שהשאלה של רב מנשה בר זביד הייתה דווקא מה הייתה רבנן? למה אם לוי נולד ובאותו זמן אסתר אשת ראובן כבר הייתה נשואה לשמעון למה היא נחשבת אסורה עליו מצד אשת ראובן? היא הרי כבר לא אשת ראובן עכשיו אז אם כן כששמעון נפטר בלילדים למה שלא תהיה מותרת בעיבום ללוי? הוא מתרץ אמר קראה. במצוות יבום, יבמה יבוא עליה ולקחה לא לאישה, ואפילו אחרי שעד... שהיבם מייבם את יבימתו, עדיין קוראת, לו... קוראת לה התורה ויבמה. עדיין יש לה שם יבמה, היא עדיין קשורה, גם כשהיא נשואה לשמעון, עדיין יש לה שם של יבמה, שהיא עדיין הייתה אשת ראובן. עדיין יובומים הראשונים עליה. עדיין... יש איזושהי זיקה שהיא קשורה עדיין לראובן. מכיוון שראובן הוא אחיו של לוי שלא היה בעולמו, אז עדיין יש לה להסתר שם אשת אחיו שלא היה בעולמו, ולכן היא נשארת אסורה על לוי לתמיד. שאירת הגמרא האלה היה עד אתנן. המשנה אומרת שאחרי שכנסה, אחרי שהיבה מייבם את היבמה, הרי כאשתו לכל דבר, ועל זה אמר רבי יוסי בר חנינה, מלמד. שאחרי שהאהבה מבהמת היבמה היא נחשבת אשתו. ואם הוא רוצה לפטור אותה, נותן לה גט, לא חליצה, שמגרשה בגט. ויותר מזה, אם הוא גירש אותה והיא לא הלכה והתחתנה עם מישהו אחר עדיין, הוא מחזירה, הוא יכול להחזיר אותה והיא לא נחשבת אסורה עליו. מה החידוש? היינו סבורים לומר, כל מה שהתורה התירה לאדם לקחת את אשת אחיו בשביל לקיים מצוות ייבוא. אבל אחרי שהוא כבר קיים מצוות ייבום והוא גירש אותה, אולי כבר אסור להתחתן איתה יותר, היא חוזרת להיות באיסור השטח. לכן אומרת התורה, לא. ברגע שהיא הייתה נשואה אליו, היא נשארת כמו אישה רגילה. אם אדם הייתה לו יבמה שהוא לא קידש אותה, או לא ייבם אותה, והוא נתן לה חליצה, אסור לו אחרי זה להתחתן איתה. אבל פה, כשהוא כן ייבם אותה, היא הפכה להיות אשתו לכל דבר, ואם הוא גירש אותה, אם עדיין לא התחתנה עם מישהו אחר, הוא יכול להחזיר את גרושתו. אבל אם חכמים סוברים במילה ויבמה, שגם אחרי שהאבם ייבם את היבמה, עדיין יש ליבמה שם של זיקת הבעל הראשון, אז, אז התאמנם היא לימה ויבמה עדיין ייבומים הראשונים עליה. אז גם אם הוא גירש אותה, זה לא יספיק. צריך גם לתת חליצה, ותיבא חליצה כדי להפקיע גם את הזיקה של הראשון. זאת אומרת, הוא ייבם את היבמה הזאת. עכשיו הוא רוצה לפדור, לפתור אותה. אז גט הוא נותן לה מצד מה שהוא ייבם אותה. אבל חוץ מזה צריך לתת לחליצה כדי לפדות אותה מר... מהבעל הראשון שלה שמת. בלי ילדים. עונה הגמרא, יש פסוק נוסף. שעניית המדמר דמר קרא, הוא לקחה לא לאישה. על אותה יבמה. כיוון שלקחה נעשית כאשתו לכל דבר. אין כבר קשר ליבומים הראשונים. לא... לזיקה הראשונה של הבעל שנפטר בלי ילדים. שואלת הגמרא, יא אחי, אם ככה, אחא נמי. גם במקרה, לפי חכמים של אשת אחיו שלא היה בעולמו, אומרים חכמים שגם אם בא שמעון ואיבם אותה, אז אם שמעון אחר כך נפטר בלי ילדים, אנחנו לא מחשיבים את אותה, זאת שקראנו לה אסתר, כאילו היא אשת, רק אשת שמעון, אלא אנחנו מחשיבים אותה עדיין כמו שהיא אשת ראובן. והיא ויסורה לוי מצד ראובן שנפטר לפני שלוי נולד. למה שלא תאמר, הוא לקחה לו לאישה, זהו, עכשיו היא נשואה רק לשמעון, תשכח ממה שהיה עם ראובן. עונה הגמרא, כתב רחמנא ואיבמה. כתוב שעדיין, אחרי שלקחה, עדיין כתוב וייבמה, גם אחרי ששמעון ייבם אותה, עדיין יש לה שם יבמה, כי עדיין היא קשורה לראובן. שואלת הגמרא, ומה ראית? מצד אחד כתוב ואימא, שעדיין קשורה לראובן, בעלה הראשון. מצד שני כתוב ולקחה לא לאישה, שהיא קשורה רק לשמעון, אז אם ככה, למה לעניין גט, אתה אומר לקחה לא לאישה, לא צריך גם חליצה, כי היא קשורה עכשיו רק לשמעון, ולעניין אשת אחיו שלא היה בעולמו, אתה אומר שעדיין ואימא היא עדיין קשורה לבעלה הראשון, וכמו ש... וכיוון שבעלה הראשון זה אחיו שלא היה בעולמו, שלוי נשארת אסורה לוי לעולם. מסתבראון מבארת הגמרא, שדי תיראה התירא. הפסוק שבא לומר שהיבמה כבר לא קשורה לבעלה הראשון, זה היתר, תשליך את זה על דבר של היתר. שרוצים לגרש, לא צריך חליצה גם כן. במקרה של יבמה שמותרת ביבום, תדבר על ההיתר שמתירים והופכים אותה לאישה רק של היבם, ואם מספיק לה גט ולא צריכה גם חליצה מצד מה שהיא הייתה פעם, אשת זה שנפטר בלי ילדים. ושדי איסורה איסורה, ואת הפסוק שאומר שהיא עדיין נשארת יבמה, תשליך, כן, כתוב אימה, שעדיין נשארת יבמה גם אחרי שהיא התייבמה, עדיין יש לה זיקה לבעלה הראשון. את הפסוק הזה תשליך על מקרה של איסור, על מקרה... למשל של אשת, אחים שלו היה בעולמו, שהייתה אסורה הלוי. תגיד שבמקרה, שהמקרה הזה של האיסור, תשליך את הפסוק של האיסור, שגם אחרי שהתחתנה עם שמעון היא נשארת אסורה הלוי. עד כאן דף י"ט.